זה סיפור שהופך יותר ויותר נפוץ. יוני הוא אבא מסור שמעורב מאוד בגידול וחינוך ילדיו. יום אחד, במסגרת תהליך הגירושים, הוא נזרק מהבית וילדיו מורחקים ממנו, בגלל תלונה של גרושתו, שמתבררת אחר כך כתלונת שווא. למרות שיוני חף מכל פשע, הוא מקבל בסך הכל 60 דקות, 3,600 שניות בשבוע, לפגוש את ילדיו האהובים. זה קורה לאלפי אבות מדי שנה. אומרים לנו שאין ברירה, כי חייבים למנוע אלימות נגד נשים. בואו נבדוק את העניין הזה. רוב מוחלט של הגברים הישראלים הם אזרחים נורמליים ושומרי חוק. הנה משהו שאתם כנראה לא יודעים. המחקרים מראים שהסיכוי שאישה תרים יד על בן זוגה שווה בדיוק לסיכוי שגבר ירים יד על בת זוגו, וזה כולל אלימות קשה. זה נכון שגברים חזקים יותר, ולכן הם מסוגלים לגרום נזק גדול יותר, אבל הנה עוד נתון. הסיכוי שאישה תירצח על ידי בן זוג יהודי, יליד ישראל, במהלך שנה כלשהי, הוא בערך 1 למיליון. אין דרך למנוע לחלוטין את המקרים האלה, אבל התעמולה של ארגוני הנשים המקצועיים מנפחת את המספרים ומטילה כתם על כל הגברים בגלל אותו מיעוט זהיר. נוצרת אווירת חירום. ברגע שכולם מבינים כמה קל לפגוע בגבר עם תלונה שקרית, יש פיתוי גדול לעשות את זה, בעיקר בגירושין. במקום להרתיע מפני הגשת תלונות שקריות, המדינה וארגוני הנשים המקצועיים עושים את הכל בכדי לעודד את הנוהג הזה. מנגנון ענק של בתי המשפט, המשטרה והרווחה מסייע לנשים מתגרשות לנתק את ילדיהן מהאהבות שלהם. ילדים וילדות שגדלים ללא אבא מעורב בחייהם חשופים פי כמה לסכנות השונות, החל מנשירה מלימודים, דרך שימוש בסמים קשים ועד לפשיעה וזנות. אבל את זה לא תשמעו בתקשורת, שמפיצה את נתוני הכזב שהיא מקבלת מארגוני הנשים. אז מה נשאר לעשות? להפיץ את האמת ולשתף אותה, למען הילדים והילדות שלנו. כי גם אבא יש רק אחד.